בערך 1939, לקחו את כל היהודים שלא היה להם אזרחות הונגרית, לקחו אותם במחנה מעצר, ביניהם את אבא שלי, וירו בהם. הוא לא הלך אפילו להגיד לנו שלום, הוא לא אמר, הוא לא להיפרד מאיתנו בכלל. הגעתי לארץ, ועל ידי חבר נודע לי שהוא מקבל פיצויים, איזה סכום מסוים. אף ממשלה הוא לא הודיע לנו שמגיע לנו, עד שבאו מיד לפיד והתחיל לדאוג לנו. בקשר לתרופות, אלה שיצאו מגיהנום הזה לא קיבלו בכלל, ועלה לנו הרבה כסף. עד שיאיר לפיד נכנס לממשלה ויצר האוצר, הדברים התחילו לזוז. יאיר מקיים מה שהוא הבטיח. וגם הפעם יש כל הסיכוי שניתן לו את הקול שלי.